סרטון חדש, ובסרטון של היום, יום יום הולדת. אז מה שאני עומד לעשות לכם היום זה ולוג יום הולדת. כל מה שאני עומד לעשות היום, את החגיגות, אני עומד להראות לכם את זה בלייב. אז תהיו מוכנים לטירוף אחד גדול. טוב, מה שאני עושה עכשיו, זה אני עכשיו מתארגן לבית ספר, ששם אני גם בשעות האחרונות חוגגים לי את היום הולדת. יהיה מטורף. רואים חברים? זה בוקר של יום הולדת. בלונים בכל מקום. אבא שלי פוצץ קונפטי. איזה כיף. טוב חברים, אז עכשיו תראו קודם כל את הסטייל שלי. תראו איזה חולצה ואת המכנס. עכשיו אנחנו הולכים לחדר בריחה, הקלף של ג'ק, ככה קוראים לחדר בריחה, הקלף של ג'ק. מקווה שיהיה טוב, עדכונים בהמשך. טוב חברים, סיימנו את החדר בריחה, הקלף של ג'ק. היה סופר כיף, מאוד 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 כיף. החדרים הקודמים שהיינו בו, כמו נמלטים, כמו זה, נמלטים זה החשק ממש, אתה רוצה שזה ייגמר, אבל זה כאילו, אתה רוצה להישאר שם, וזה הכי כיף שיש. עכשיו אנחנו הולכים למסעדה לאכול, כי אנחנו רעבים, וגם להמיס. רואים חברים? זאת ארוחת יום הולדת של מלכים. צ'יפס, פרגיות, מטורפים, והיול מוזר. הנה, טובלים, ואני נותן בו ביס. עדכונים בהמשך. טוב, אני פה עם אבא שלי. אהלן. מה יש לך להגיד למצלמה? קודם כל, אני מאחל לך המון המון מזל טוב. ואתה ילד חלומי. ואתה מדליק. יש לך בעיה אחת שאתה אוהד מכבי, אבל אנחנו עובדים על זה. בסדר. שאתה אוהד מכבי חיפה. טוב, קט. וחוץ מזה, אני אוהב אותך בכל הלב. גם אני אותך, אבא. וכיף לי איתך. יאללה, תגדל עוד קצת, ונצא לשתות בירות ביחד וכאלה. עכשיו יש לי שאלה. כן. בגלל שאני גם חוגג שנה, לא רק אני חוגג 12, אני רוצה לשאול אותך שאלה. תשאל? גם זה שנה ליוטיוב, אני שנה מחזיק את המצלמה. אוקיי. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. תשאל? מה הוולוג שהכי נהנית לצפות בו? ולוג שאתה רואה אותו, כל פעם ברצף. כמה פעמים ברצף. זה אומר, יש כמה. יש אחד שאתה מראיין את החבר'ה בים. אוקיי. יש את המשחק השני נגד סכנין, שאז אמרתי לך, מה, לא היינו במשחק הזה כבר? אבל יש שתיים, היינו גם את השוויון, בשני. או את הפלייאוף. בשני, זה שכאילו השופט נתן לכם את המשחק. בסדר, הוא לא נתן, זה פשוט היה שם עבירה. בשני. אבל בסדר. השופט נתן לכם את המשחק, כן. ושאתה מראיין את האנשים בים. זהו, אמרת את זה. אוקיי, נו, כמה אתה רוצה? יש לך יותר משניים? טוב, תודה רבה. יאללה, חיים שלי. מזל טוב. אימא'לה. יאללה. היום יום הולדת, היום אימא'לה. זה לבלוג, דקה. הולדת לאייל, חג לו שמח וזרן פורח, היום יום הולדת, איזו מסיבה. איזה יפשים אתם מייפשים אותי, זה לא יפה. טוב, זאת העוגה שקיבלתי, אימא'לה. חבר'ה, עכשיו כולם עכשיו להיכנס לתגובות ולאחל לי מזל טוב, עכשיו. חבר'ה, זה מוקדש לכם, תירשמו לערוץ, עכשיו, תשימו סאב, אוהב אתכם.
תראו מי איתי פה. לא מכזה קרוב. לא, פשוט את יותר קטנה, אבל אז רואים אותך יותר טוב מקרוב, סתם. טוב, יש לי שאלה. שאל בני. הוולוג, שהכי אהבת לראות אותו מהיוטיוב. שנה ביוטיוב, אני פשוט כבר... לא, אני משמול. אני הכי אהבתי את זה שראיינת אנשים בים. כן, כן, חבר'ה. דיברתיקה ממני? לא, אני אמרתי את זה. דיברתיקה ממני? וואלה. וגם אחד המתכונים, גם המתכונים של השווים. סלט פירות? וואלה. כן, חבר'ה, צילמתי פעמיים 2 סרטונים של סלט פירות ומראיין אנשים בים, חלקים מ-1-6, אז לכו לראות ושימו גם תגובה. ומזל טוב לגורי. טוב, מסתיים היום הולדת, באמת היה נדיר. כל סוף יום הולדת אני פשוט מופתע מחדש, שהיה לי ממש כיף, באמת, היה לי כיף. וקודם כל ולפני הכל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכל הברכות ששלחתם לי היום בוואטסאפ. כל מי ששלח לי היום ברכה בוואטסאפ, אני רוצה להגיד לו תודה רבה. פשוט עצר את היום שלו רק בשביל לכתוב לי ברכה, ואני מאוד מאוד מעריך את זה. זה לא מובן מאליו, אבל וואלה. אז זה הסרטון שלנו היום. אשכרה יום שלם הייתי איתכם במצלמה, אשכרה. ומקווה שנהנתם. לא לשכוח להירשם לערוץ ולכתוב לי מזל טוב בתגובות. אוהב אתכם. נתראה בוולוג הבא.